אז מה קורה חברים? כאן אני בסרטון של פורטנייט ולווין. עכשיו כמו שאתם יודעים יש לי מיליארד סקינים, תרשמו בתגובות איזה סקין אתם הכי אוהבים. ותראו, מוזיקה. יש לי אותם. די, לא רצוי. אז בואו נשים את הסקין של פעם. אתם יודעים מה? בואו נשים את ארצבו. ארצבו איתנו. ארצבו. ואורי כנראה משתמש בברול סטארס. אבל אני לא יודע איזה אורי, כי יש לי אורי בכיתה שכנראה משתמש בפורטנייט. בפורטנייט התבלבלתי, לא באיזה בתחתון, לא.